תכירו, זאת נעמה, אכפת לה מהדמוקרטיה, והיא נחושה להביא כמה שיותר אנשים אל הקלפי. השיטה שלה? הכפלת קולות. טכניקה שהוכיחה את עצמה בבחירות האחרונות בארצות הברית. בואו נראה. היי, אני נעמה מהיוזמה לעידוד הצבעה של תנועת דרכנו. כל הכבוד שהצבעת, את ממש אלופה. את יכולה עכשיו לשלוח וואטסאפ לשלושה חברים שעדיין לא יצאו להצביע? וואי, בטח, אני באמת צריכה להזכיר לך אותי כמה זה חשוב. מעולה, מעולה, אז תשלחי לה. בואי נחשוב ביחד על עוד שני חברים שעוד לא הגיעו לקלפי. הבוס שלי, האקס שלי, בטח. מעולה, דרך מעולה, תבקשי גם העלאה במשכורת על הדרך אולי. ענק. נראה פשוט? זה באמת פשוט, אם זוכרים דבר אחד. א', אקטיביות. נעמה לא מחכה שיגשו אליה, היא פונה בעצמה לכל מצביע ומצביעה, ואם הם ממהרים היא הולכת לצידם. היא לא מבזבזת זמן על שאלות מקדימות כמו... סליחה, אפשר רק דקה. או... אולי תרצה לעזור לנו ו... היא אקטיבית וניגשת בזריזות לנקודה. אתה יכול לשלוח וואטסאפ לשלושה חברים שעדיין לא יצאו לקלפי? ח', חיוכים. כן, גם דרך המסכה אפשר להרגיש בחיוך. היי, אני נעמה מהיוזמה לעידוד הצבעה של תנועת דרכנו. נעמה פונה בקול רם ועם אנרגיות חיוביות, וזה פשוט מדבק. בקטע טוב, דלת, דחיפות. נעמה משדרת למצביעים שחייבים לפעול עכשיו, כי כל קול קובע, וקולות בודדים יכריעו הפעם את הבחירות. הבחירות היום קריטיות. זה לוקח רק כמה שניות לסמס, וכדאי שתעשה את זה עכשיו. אתה יודע, מר קריין, שלא כולם בדיוק משתפים פעולה. ברור, וזה בסדר גמור. אבל יש לך כמה טריקים בשרבול לשכנע אנשים, לא? אתה מדבר על מלך. אני מדבר על מלך. מם, משהו גדול ואפקטיבי. אנחנו אלפי מתנדבים שמדברים עם מצביעים בכל הארץ, וזאת שיטה שהוכיחה את עצמה בכל רחבי העולם. למד, לחץ חברתי. כל האנשים שדיברתי איתם מסביב כבר שלחו וואטסאפ לשלושה חברים. אני יכולה לסמוך עליך, זה ממש ישמח אותי. כף, כוח להשפיע. יש לך כוח אמיתי להשפיע. הבחירות הקודמות הוכרו על 1,000 קולות, לך יש עכשיו הזדמנות להביא 3 קולות ו2 דקות. ועכשיו, בואו נראה את נעמה בפעולה ממיסה התנגדויות. רגע, חמודה, רוצה לשחק בבועות? כמו שאמרתי לך, הייתי שמחה לעזור, אבל כל החברים שלי כבר מצביעים. אז גם אני חשבתי שהחברים שלי כבר מצביעים, ואז סימסתי לחברה וגיליתי שהיא עדיין לא יצאה להצביע. כנראה שאנשים מרגישים מיואשים או חוששים מהקורונה. את יודעת מה? אולי אפרת באמת. מה אני אכתוב לה? תנסי לכתוב לה משהו מהלב. נגיד, אפרת, אני יודעת שאת מתלבטת אם לצאת להצביע. הבחירות האלה ממש קריטיות וכל קול קובע. קחי כמה דקות, צאי להצביע, זה ממש ישמח אותי, ואם לא בשבילי, אז בשביל הבת שלי. אוקיי. נעמה, את מדהימה. וגם אתם יכולים להשפיע בענק, כמו נעמה, אם תזכרו דבר אחד ותשכנעו אנשים כמו מלך. ולפני שיוצאים לדרך, עוד 3 קטנות. הבריאות של כולנו קודמת להכל. עוטים מסכה לאורך כל היום, שומרים על מרחק בטוח מאנשים, ולא ניגשים לאנשים בלי מסכה. אם אתם רוצים לבוא מוכנים, מומלץ מאוד להתאמן בבית על תסריט השיחה והשכנוע מול חברים. והכי חשוב, אל תשכחו ליהנות, להילחם על הדמוקרטיה ועל המדינה שלנו, זו זכות גדולה וכיף גדול.